ירקו עליי, לא אחד, הרבה ירקו עליי, אני הולך, לא משנה לאן אני הולך, כולם, חוק תוע, חוק תוע, כל הזמן, חוק תוע, הלכתי לסבתא, חוק תוע, הלכתי לגנן, חוק תוע, הלכתי לקנות צנימים, חוק תוע, כל הזמן חוק תוע, כל מקום שאני הולך, לא משנה לאן, כולם, כולם, לא אחד, לא אחד, הרבה, כולם חוק תוע עושים עליי, יורקים עליי, זה לא יפה, ממש אני נעלב מזה, חוק תוע, כל מקום שאני הולך, חוק תוע, חוק תוע, די, חלס, זה, לא מבין מה זה החוק תוע הזה שכולם יורקים עליי, למה כולם חוק תוע כל היום, חוק תוע, למה, למה?